מחבר את הספר להתאהב בחיים, והיום אני הולכת לדבר על משולש המשבר, שמראה לנו איך כל מרכיב ומרכיב ביחד גורם לנו למשבר, שגורם לנו לירידה באנרגיות וכעס ועצבים וכאב, איך אנחנו יכולים לשנות את זה. אז בעצם כל משבר, אני אומרת את המשולש, כל משבר בנוי ממשבר, שאין לנו עליו שליטה, פלוס תגובת הסביבה, פלוס תגובה עצמית. אוקיי? זה מין משולש כזה, פה זה המשבר, כאב, כאן יש לנו תגובה עצמית, כאן יש לנו תגובת הסביבה, וכאן יש לנו את המשבר של איזשהו קושי מסוים, משבר. עכשיו, שימו לב איך כל דבר משפיע אחד על השני, ואפשר לשנות את זה שזה לא יהיה כואב בצורה חזקה. בואו ניקח קושי של משבר, שזה אבטלה, בואו נגיד, אבטלה או בן אדם מפטרים אותו מהעבודה. יכול להיות את הקושי נטו, אבל זה לא קושי נטו, זה התגובה של הסביבה, כלומר אשתו, הילדים שלו, אם אנשים ירדו עליו, אם אנשים יפגעו בו, איך הוא יתייחס לאכזבות, ותגובה עצמית מה הוא חושב על עצמו. עכשיו, מה שאנשים בדרך כלל עושים לעצמם, שזה מה שהופך את הכאב להרבה יותר גדול, הם לא משאירים רק את הקושי הזה. הם מגדילים את זה אפילו ואת זה הרבה יותר מפה. כלומר, אם אנחנו נחליט שאנחנו משנים את שתי הפרמטרים האלה ומתייחסים רק לקושי הזה ורק מטפלים בו, אז הכאב יכול להיות הרבה יותר קטן, ולא רק זה, אפשר לעבור את המשבר בצורה שמחה. אני אקח דוגמה של עצמי, לפני שנתיים ההורים שלי התגרשו, אוקיי? אז פה זה הגירושים, והתקופה הזאת הייתה מאוד כואבת, אבל מצד שני היא לא הייתה כזו כואבת, כי טיפלנו בשני המרכיבים האלה. מבפנים, הערכתי את עצמי, הערכתי את ההורים שלי והערכתי את המצב, ופעלתי להיות שמחה, לא משנה מה היה. תגובת הסביבה, ניתקתי את עצמי מכל בן אדם שלילי, מכל בן אדם אחיו, ואם היה אנשים כאלה במשפחה שלי שלא יכולתי לנתק את הקשר, אני שמתי להם גבולות מאוד חזקים. אז נראה שהתגובה העצמית שלי הייתה מאוד שמחה, ותגובת הסביבה הייתה מאוד שמחה, אז נכון, היה את הקושי הזה, אבל הקושי הזה רק מינף לי את החיים. זה ההמלצה שלי אליכם להיום. כל הזמן יש לנו קשיים. אבל תדאגו שהקושי יישאר רק במקום הזה, ושיצמיח אתכם. כי אם אנחנו נוסיף לזה את כל הפרמטרים, זה יהיה כאב מאוד חזק. ולא רק זה, מאוד מאוד חשוב את זה להגדיל, ודווקא במצבים הכי כואבים להיות עוד יותר שמחים. למה? כי מספיק יש לנו את זה. אז לפחות בוא נעשה שזה יהיה צל הזהב, וזה יהיה צל הזהב, ואז יהיה לנו הרבה יותר קל להתמודד. אז כאן אני הייתי יהודית טוביץ, ושיהיה לכם המון המון שמחה והצלחה.